פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת מסעי שנת תשע"ו, מסיימים בסייעתא דשמיא את חומש הפקודים, הפרשה האחרונה בחומש במדבר. עוסקת הפרשה בתחילתה במסעות שעם ישראל עבר מיציאת מצרים עד הכניסה לארץ ישראל. אלה מסעי בני ישראל אשר יצאו מארץ מצרים לצבאותם ביד משה ואהרון. והתורה מונה כאן 42 מסעות, ודיברנו כבר כנגד אנה בכוח, שם מ"ב. אומרת התורה: וייסעו ממוסרות ויחנו בבני יעקן, וייסעו מבני יעקן ויחנו בחור הגדגד, וייסעו מחור הגדגד ויחנו ביוטבתה. אומרת התורה: וייסעו מקדש ויחנו בהור ההר בקצה ארץ אדום. ויעל אהרון הכהן אל הור ההר על פי השם, וימת שם בשנת הארבעים לצאת בני ישראל מארץ מצרים, בחודש החמישי באחד לחודש, ואהרון בן 23 שנה במותו בהור ההר. היום בערב, ברוך השם, ראש חודש אב, הוא אחד לחודש החמישי. היום זה היורצייט של אהרון הכהן, יום הזיכרון של אהרון הכהן, שנפטר כאמור בראש חודש אב. בגמרא במסכת תענית בדף כ"ט, אמר רבי יהודה ברי דרב שמואל בר שילת משמי דרב: כשם שמשנכנס אב ממעטים בשמחה, כך משנכנס אדר מרבים בשמחה. אמר הפאפה: הילקח בר ישראל דאית לדינה בהדי נוכרי לשתמת מיני באב דריה מזלי, ולמצי נפשי באדר דבריה מזלי. אומרת הגמרא: גוי שיש לו דין עם יהודי, ישתדל היהודי שלא להגיע אל הדיון עם הגוי בחודש אב. למה? כיוון שהמזל הוא רע. לא מדובר כאן בדין תורה. בדין תורה אין בעיה בין שני יהודים ללכת לדין תורה, גם בהדי גוי. מדובר כאן יש לו דין עם גוי שטבע אותו לבית משפט של נוכרים. אומרת הגמרא: ישתדל להביא דחייה למשפט, יגיד שהוא לא יכול בתאריך הזה, וידחה את זה. אם הוא יכול לדחות את זה באדר, ודאי טוב, שם המזל של עם ישראל בריא. עד מתי באדר? אם זה בכל החודש או לא כל החודש? אז זה כבר, יש כאלה שאומרים שעד ט"ו באב. מט"ו באב אפשר כבר לערוך דינים, בגלל שבט"ו באב, אומרת המשנה במסכת תענית, שלא היו ימים טובים לישראל כ-15 באב וכיום הכיפורים. אז ממילא החל מט"ו באב גם מתחיל מה שנקרא חודש חדש, מתחיל תהליך חדש של חודש אב. ויש כאלה שדרשו את זה מכוונת השמות. מחר בעזרת השם בתפילת המוסף נברך: ברוך אתה השם מקדש ישראל וראשי חודשים. אז ישנם כוונות שמכוונים בכוונות השם שיוצאים מפסוקים מסוימים, והכוונה של החודש הזה היא כוונה היוצאת מהפסוק הסכת ושמע ישראל היום. הסכת ושמע, שם השם לא כסדרו, כי יש לך ה' לפני ו', הסדר הוא ו' אחרי זה ה' בהוויה, ואילו בסוף הוא כסדרו. ישראל היום זה י' ה', זה כסדרו, ולכן יה זה בדיוק מחצית החודש ט"ו באב, ושם שם השם כסדרו. אז יש כאלה שאומרים שהחל מט"ו באב כבר אין את הבעיה שלא ללכת לדין בהדי נוכרי. השאלה הראשונה שכל אחד שואל את עצמו: למה האבלות מתחילה מראש חודש אב? משנכנס אב ממעטים בשמחה. הרי ידוע לכולם שבית המקדש הראשון והשני נחרבו בתשעה באב, כמו שאמר הקדוש ברוך הוא: אתם בכיתם בכייה של חינם, המרגלים חזרו בליל תשעה באב ובכו בלילה הזה. אמר הקדוש ברוך הוא: אתם בכיתם בכייה של חינם ואני אקבע לכם בכייה לדורות. אז זה היה בליל תשעה באב, אז למה צריכים
להתחיל להתאבל החל מראש חודש אב, החל מהלילה כבר נוהגים דיני אבלות. למה משנכנס אב ממעטים בשמחה? ידוע מה שהגמרא אומרת, שהסדר היה שהנוכרים נכנסו לבית המקדש, היה זין באב, אכלו ושתו וקלקלו, וביום תשעה באב הציתו אש בבית המקדש, וביום העשירי זה נשרף. אז יש לך ארבעה ימים בחודש אב שהיו ימים רעים לעם ישראל. אז למה החל מראשית החודש, משנכנס אב ממעטים בשמחה, למה זה מתחיל מראשית החודש? מה מונח כאן? אז לפני כמה שנים דיברנו על העניין הזה, אני לא רוצה לחזור על זה. הזכרנו שיש מושג שיושבים שבעה עוד לפני שמישהו מת. הזכרנו מה שמביאים רבותינו במדרש, שהקדוש ברוך הוא ציווה את משה רבינו לומר לאהרון הכהן, ומפתח אוהל מועד לא תצאו שבעת ימים, והקדוש ברוך הוא ציווה עליהם לשבת שבעה מהחל מהיום הראשון מכ"ג באדר עד יום ראש חודש ניסן, והמדרש אומר שהם ישבו שבעה על פטירת נדב ואביהו עוד לפני שהם נפטרו. וכך מביא רש"י, כך מביא רש"י, שלאחר פטירתו של מתושלח, כתוב בפרשת נוח, כתוב לאחר שקלו שבעת ימים החל המבול. מה זה השבעת ימים? מביא רש"י, נגמרו השבעה ימים לאבלו של מתושלח. דבר נוסף אומר רש"י, שהם התאבלו עוד לפני שהקדוש ברוך הוא התאבל על חורבן העולם, עוד לפני שנחרב העולם. אלה הדברים שמופיע בדברי רבותינו, הבאנו אותם. אנחנו רוצים לנסות ולהבין מה קרה בראש חודש אב, שמשנכנס אב ממעטים בשמחה. בפרשת השבוע, בפסוקים שקראנו עכשיו, זה התאריך היחיד של פטירת אדם בתורה. אין בתורה תאריך, הגם שיש כמובן ברמז, זה לא ברמז, זה כתוב במפורש, אבל בלי שהתורה תכתבו, היא מתה בתאריך הזה והזה. אצל מרים הנביאה כתוב בפרשת חוקת, ויבואו בני ישראל כל העדה מתברצין בחודש הראשון, וישב העם בקדש ותמת שם מרים. אז זה כתוב שזה היה בחודש הראשון. מה זה בחודש הראשון? חודש ניסן. מתי בניסן? התורה לא כותבת. בא לנו התרגום יונתן בן עוזיאל, ואומר אני רוצה לידע אותך, זה היה בעשירי לחודש ניסן. טוב, לגבי נדב ואביהו, אנחנו גם יודעים, ויהי ביום השמיני, אומר רש"י, שמיני למילואים, ראש חודש ניסן היה, ובאותו יום הם מתו. אתה יודע באופן אוטומטי שהם נפטרו בראש חודש ניסן. ודרך אגב, אלה שני ראשי חודשים שנאמר בשולחן ערוך שמי שרוצה להתענות יכול להתענות בהם, זה ראש חודש ניסן, פטירתם של נדב ואביהו, וראש חודש אב, פטירתו של אהרון הכהן. למרות שחודשים, ראשי חודשים זה חג, אבל עם כל זה, מי שרוצה להתענות, תענית צדיקים, יכול להתענות גם בראש חודש ניסן וגם בראש חודש אב, פטירתם של אבא ובנים, שניהם מתו בראש חודש. התורה לא כותבת מתי נפטר אברהם אבינו, והתורה לא כותבת מתי נפטר יצחק אבינו, והתורה לא כותבת מתי נפטר יעקב אבינו, ולא משה רבנו. את זה לומדים חז"ל בגמרא במסכת מגילה, אין תאריכים, גם על מרים לא נאמר מתי. כתוב שהיא מתה בחודש הראשון כשהגיעו. האדם היחיד שהתורה נותנת תאריך מדויק ליום פטירתו הוא אך ורק אהרון הכהן. קראנו את הפסוק, אומרת התורה, ויעל אהרון הכהן אל אור ההר על פי השם, וימת שם בשנת ה-40 לצאת בני ישראל מארץ מצרים, בחודש החמישי, באחד לחודש. פירוש הדבר, התורה כתבה לנו במפורש תאריך פטירתו של אהרון הכהן. ישנו ספר שנקרא אבני שוהם. הספר חיבר אותו אחד מגדולי הדורות הקודמים, קראו לו רב מוישה לייב שחור, זה השם שלו, יש לו ספר על התורה בשם אבני שוהם, ספר מאוד מפורסם. בספר שלו אבני שוהם הוא מדבר בהרחבה גדולה על העניין של פטירת צדיקים. הוא מדבר על העניין של פטירת צדיקים כדי להגיע אל הנושא שאנחנו עוסקים בו. בתוך כדי הדברים הוא שואל את השאלה המתבקשת, למה התורה ציינה דווקא את פטירתו של אהרון הכהן? מה יש בפטירתו של אהרון הכהן שראתה התורה צורך לציין את תאריך פטירתו? לכאורה, פטירת צדיקים אומנם בשנה הראשונה לפטירתם, אומרת הגמרא במסכת ראש השנה בדף י"ח,
ששקולה פטירת צדיקים, אומרים חז"ל, כשריפת בית השם אלוקינו. פטירת צדיקים כמוה כמו שריפת בית השם. אז זה בשנה הראשונה, אבל החל מהשנה השנייה, אנחנו לא נוהגים אבלות כשריפת בית השם אלוקינו. אנחנו לא מזיזים את הפרוכת מההיכל בעבור שנה מהפטירה. אדרבה, במקהלות חסידים, במקומות שנוהגים לעשות סיומים, נעשים לעשות סעודות לכבודו של הצדיק, של בעל ההילולה. גם אצל בני עדות המזרח, בני המשפחה נוהגים לצום באותו יום, כמו שאומר הרמו, מי שנוהג לצום או לבדות את זה בצדקה או לעשות סיום, אבל באופן עקרוני, היום של פטירת צדיקים זה יום גדול, הנשמה מתעלית ועושים סעודה לגומרה של תורה, עושים סעודה לכבודו של הצדיק. זה לא יום שאמור להביא המשקל לדורות, כי נפטר בו הצדיק. כי אם אנחנו נלך בדרך הזאת, אז כל השנה כולה אנחנו בדיכאון. אין לך יום שלא מת בו צדיק. יש מקומות שאף יום לא אומרים תחנון. כי כל פעם נפטר צדיק וגמרנו. כל יום אתה תהיה באבל כיוון שנפטר צדיק. תראה הצדיק באותה שנה, אותו יום. לאחר מכן זה יום שמחה. אומר הספר אבני שוהם, אדרבה, יום פטירת צדיק הוא לפחות מהווה יום של עילוי, הוא יום של התעלות, הוא יום של סגולה. מאיפה אתה רואה שהוא יום של סגולה? למשל יום י' בניסן, יום פטירתה של מרים הנביאה. כעבור שנה בדיוק, כאשר חלפה שנה מאותו תאריך, עם ישראל חצה את הירדן בדרך לארץ ישראל. בי' בניסן, אומר הנביא בספר יהושע בפרק ד', היום שבו חצו ישראל את הירדן, היה בי' בניסן, תאריך פטירתה של מרים הנביאה. ללמדך שפטירת צדיקים זה לא דבר שאתה אומר ערה דבר נורא והיום. אדרבה, הגמרא במסכת מגילה אומרת שהמן הרשע היה בטוח שנפל לו הפור הגורל על חודש אדר, שמח שמחה גדולה. מה שמח שמחה גדולה? שמת משה רבינו. נו, אז מה קרה? מה אתה שמח שמת משה רבינו? הוא לא מת אתמול בבוקר. מה, אז מה אתה שמח? אתה מדבר על דבר שקרה כבר לפני מאות שנים, אז מה אתה שמח? אומרת הגמרא, הוא לא ידע שמשה רבינו גם נולד באותו יום. נו, ואז מה אם הוא נולד באותו יום? הקדוש ברוך הוא ממלא ימיהם ושנותיהם של צדיקים. אבל אומר הספר אבני שוהם, המן לקח מסוד אחד, והיסוד הוא שהוא ראה שברגע שמת אהרון נקבע לדורות כתאריך שמתחילים ממנו אבילות. למה? משנכנס אב במעטים בשמחה. מה קרה משנכנס אב? כי בראש חודש אב נפטר אהרון הכהן. אם ככה הבין המן שבאותו רגע שאהרון נפטר, משנכנס אב ממעטים בשמחה, אז גם כשנפטר משה רבינו, משנכנס אדר ממעטים בשמחה. למה? כי זה מזל רע לישראל. אם נאמר על משנכנס אב ממעטים בשמחה, למה? ומי שיש לו דין בהדי נוכרי ידחה אותו לחודש אדר. למה? כי המזל של עם ישראל הוא מזל לא טוב בחודש אב. למה? כי מת בו אהרון הכהן. אז אם זה היה רק בגלל שריפת בית מקדשנו, אז התאריך היה החל מתשעה באב. אבל זה לא מתחיל מתשעה באב. ממתי זה מתחיל? משנכנס אב ממעטים בשמחה. למה משנכנס אב? כי מת בו אהרון הכהן. חשב המן, אם ככה, אז ברגע שנפל הפור על חודש אדר, זה חודש שמת בו משה רבינו. אם מת בו משה רבינו, אז המזל שלהם הוא רע. אבל זה לא נכון. למה זה לא נכון? כי רק אצל אהרון הכהן התייחד אהרון הכהן, שפטירתו הייתה אירוע בעם ישראל משנכנס אב ממעטים בשמחה. והשאלה, מה קרה בראש חודש אב בפטירתו של אהרון הכהן, שהונצח לדורות משנכנס אב ממעטים בשמחה? בספר עוללות אפרים, מדבר הספר עוללות אפרים על העניין של קביעת התאריך החל מראש חודש אב. אני רוצה להקריא בפניכם קטע מתוך עוללות אפרים, חלק ב', מאמר קוף תף קוף למד זין. כותב הספר עוללות אפרים, ובני ישראל, אומרת התורה בספר דברים, נסעו מבארות בני יעקן מוסרה, שם מת אהרון, כך כותבת התורה. שואל הספר הזה עוללות אפרים, בפרשת השבוע, זה הפסוק שאיתו פתחנו את השיעור היום בסייעתא דשמיא, אומרת התורה, ויסעו ממוסרות ויחנו בבני יעקן,
וייסו מבני יעקן ויחנו בחור הגדגד. שואל הספר עוללות אפרים, מאיפה הגיעו לפה בארות? פתאום אומרת התורה בספר דברים, בדיוק תוספת של בארות, ובני ישראל נסו מבארות בני יעקן מוסרה, שם את אהרון. אם היה שם בארות, אז למה התורה לא כותבת את זה בפרשת השבוע, וייסו ממוסרות ויחנו בבארות בני יעקן? שאלת הספר עוללות אפרים. הוא אומר יסוד נפלא ביותר. ובני ישראל נסו מבארות בני יעקן, לא שהיה שם בארות. אם היה שם בארות, כמו שהתורה מציינת שהגיעו למקום, שהיה שם 12 עינות מים ו-70 תמרים, אז התורה מציינת שהגיעו לאלים, ובאלים מצאו 12 עינות מים ו-70 תמרים. התורה לא מציינת את זה פה, שהגיעו לבארות בני יעקן. למה שם זה נאמר בארות? שם לא היה בארות כמשמעותם של דברים שהיה לשאוב מים, אלא נעשו, הסיעו את עצמם מן האחווה, ופנו אל השם יתברך עורף ולא פנים. וזה פירוש הדבר, שנסו מבארות בני יעקן, שפרשו מן השם יתברך. עם ישראל פרש מהקדוש ברוך הוא, ולכן נאמר, ובני ישראל נסו מבארות, רמז למה שנאמר בפסוק. אותי עזבו מקור מים חיים, לחצוב להם בורות נשברים. אם ככה אומר לנו הספר כלי יקר, בא לו ללות אפרים, דע לך, שמה שכתוב שהם נסו מבארות בני יעקן, הם נסעו מהקדוש ברוך הוא, הם פרשו מעבודת השם. ולכן הוא אומר, מה שהזכיר את המקום הזה, בארות, לומר לך, שהם יפנו לקדוש ברוך הוא עורף, ונסעו אחורנית, חזרו אחורנית 8 מסעות, כמו שרש"י מביא שם בשם חז"ל, וכי במוסרה מתו, מות משה אהרון הכהן, ולא בהור ההר מת, אלא אומר רש"י שחזרו לאחריהם 8 מסעות, ואחרי שחזרו לאחריהם 8 מסעות, אומר רש"י, שם עשו הספד על אהרון הכהן. אומר הכלי יקר, הם חזרו אחורנית כי הם נטשו את הקדוש ברוך הוא. וזה מה שנאמר בפסוק, ובני ישראל נסו מבארות בני יעקן מוסרה, שם מת אהרון. רצה לומר, שם מת אהרון, נסיעה זו שנסו מאת השם יתברך, היא סיבת מיתת אהרון. כי הסיר הקדוש ברוך הוא צילם עליהם, כדי שלא יגן הצדיק עליהם. הקדוש ברוך הוא סילק את אהרון, למה? כי אהרון הגן עליהם. והקדוש ברוך הוא רצה לסלק את ההגנה של אהרון הכהן, לכן הוא לקח את אהרון הכהן בראש חודש, כי עם ישראל חזר בחזרה ונטש את הקדוש ברוך הוא, וזה מה שכתוב, נסעו מבארות בני יעקן. לכן לקיחת הצדיק באבון הזה שעם ישראל חזר אחורנית כדי שלא יגן, הוא היה תחילת החורבן של עם ישראל, שנסעו אחורה מהקדוש ברוך הוא. לכן מי שנכנס אב ממעטים בשמחה, זה לא רק בגלל פטירת הצדיק, כי הצדיק נלקח באבונות של עם ישראל. אם הוא נלקח באבונות של עם ישראל, הוא נצח לנצח, שתחילת הירידה הרוחנית של עם ישראל הייתה בראש חודש אב. למה? כמו שאומרת התורה, ובני ישראל נסעו מבארות בני יעקן, נטשו את הבארות של הקדוש ברוך הוא, את מקורות המים החיים של הקדוש ברוך הוא, ונטשו אותו, וחזרו 8 מעלות אחורנית, 8 מסעות. אומר הכלי יקר, איזה מסעות הם עברו? אומר הכלי יקר בדרך הדרוש, במסכת עבודה זרה, אמר רבי פנחס בן יאיר, תורה מביאה לידי זהירות, זהירות מביאה לידי זריזות. הוא אומר, וככה יש לנו מסע של רבי פנחס בן יאיר, אחד אחרי השני. זהירות לזריזות, זריזות לנקיות, נקיות לפרישות, פרישות לטהרה. הם חזרו אחורנית מכל המסעות האלה שהם התעלו אחד אחרי השני, וחזרו רוורס מכל המסעות האלה. חזרו מכל המסעות האלה, לכן נלקח אהרון הכהן, ולכן נקבע לנצח התאריך הזה של אחד באב כיום אבלות, משנכנס אב ממעטים בשמחה, כי אהרון נלקח באבונם של ישראל, כי חזרו 8 מסעות אחורנית, דברי הספר עוללות אפרים, דברים נפלאים ביותר. אם ככה בסייעתא דשמיא, הייתי רוצה לעמוד על נקודה אחת לפני שניכנס לעומק הדברים. בספר קד הקמח לרבינו בחיי בערך אבלות עוד ב' כותב רבינו בחיי, וכבר ידוע שהצדיקים מגינים על הדור, וכשהיו מסתלקים מן הדור היה זה באבון הדור. שכן מצינו 40 שנה שהיו ישראל במדבר, היו ענני עקבות מחופפים על ישראל בזכות אהרון, וברגע שנסתלק אהרון הסתלקו ענני הכבוד, ומיד הגיע מלך ערד ובא להילחם, וישמע כנעני מלך ערד ובא להילחם. אומר לנו הספר
רבינו בחיי בקד הקמח, וכדי ללמדך ששקולם מיתה צדיקים כשריפת בית המקדש, לכך מת אהרון בחודש שנשרה פה בית המקדש. מאיפה אתה יודע מה הגמרא אומרת מסכת ראש השנה? שפטירת צדיקים שקולה כשריפת בית מקדשנו? מאיפה זה נלקח? כי אהרון הכהן נלקח מן העולם בראש חודש אב, וראש חודש אב היה תחילת החודש שבו נחרבו בתי המקדשות, גם הראשון וגם השני. לכן הוא אומר, נכתב הדבר הזה שאהרון נפטר, לכן מופיע תאריך יחיד. מתי הוא נפטר? באחד לחודש החמישי, כי פטירתו של אהרון הייתה תחילת החורבן של בית ראשון ובית שני. לפני שנסביר את היסוד המרכזי, נביא את דברי הגמרא במסכת תענית בדף ת'. הגמרא בתענית ת' אומרת, הקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל שלושה פרנסים טובים, משה, אהרון ומרים, ושלוש מתנות טובות ניתנו על ידיהם. על ידם נתן הקדוש ברוך הוא לעם ישראל שלוש מתנות טובות: המן בזכותו של משה, הבאר בזכותה של מרים, והעננים בזכותו של אהרון. הגמרא שם באה להסביר פסוק, ואכחיד את שלושת הרועים בירח אחד. שואלת הגמרא, וכי בירח אחד מתו? ולא, מרים הנביאה נפטרה בי' בניסן, אהרון נפטר כמה חודשים אחריה באלף אב, ומשה רבינו רק בשנה אחרי זה, בזין באדר. אז מה זה ואכחיד את שלושת הרועים בירח אחד? עונה הגמרא תשובה, מתה מרים, אומרת הגמרא, הסתלק הבאר, וחזר הבאר בזכותם של משה ואהרון. מת אהרון, הסתלקו העננים, וחזרו העננים בזכותו של משה. הסתלק משה לבית עולמו, הסתלקו גם הבאר, גם העננים, וגם המן, והיה נדמה שהכחיד את שלושת הרועים בירח אחד. אז היה נדמה שהכחלקו את שלושת הרועים בירח אחד, כי כל המתנות נלקחו בבת אחת. למדנו מכאן שהעננים היה בזכותו של משה רבנו, של אהרון הכהן. לכאורה כל אחד שואל את עצמו, המן בזכותו של משה אפשר להבין. למה המן היה בזכותו של משה? אתה יכול לומר פשוט מאוד, מן זה אוכל של מלאכים, מן זה זיו שכינה שנתגשם, אומר הזוהר, מן זה, אומרת הגמרא מסכת יומא, לחם אבירים אכל איש. נו, משה רבנו בחינת איש אלוקים, וישלח מלאך, מי זה מלאך? זה משה רבנו. וזאת הברכה אשר ברך משה איש האלוקים, מחציו ומעלה אלוקים, מחציו ומטה איש. אתה יכול להבין, מן, אוכל של מלאכי השרת, בא בזכותו של משה. מה פתאום המים בזכותה של מרים? גם את זה אתה יכול להבין. מרים הנביאה הייתה מן המילדות, מן המילדות העבריות, והמילדות כתוב, ותחיינה את הילדים שהיו נותנים להם לשתות, והיו משפרות אותם, אז המים בא בזכותו של מרים הנביאה. מה שייך ענני הכבוד בזכות אהרון הכהן? מה יש לאהרון הכהן עם העננים יותר מאשר למשה רבנו? מילא תגיד, המן בזכותו של משה מובן, העננים, המים בזכותה של מרים. מה שייך אהרון לעננים? מה הוא קשור לעננים? כי דבר ראשון, העננים זה הדבר שמסמל את השראת השכינה יותר מכל. מאיפה אנחנו יודעים שהעננים מסמל את השראת השכינה? זה מופיע, הדבר פעם ראשונה, זה מופיע בעקידת יצחק. שאברהם אבינו מגיע לעקידה, כתוב, ויער את המקום מרחוק. מאיפה הוא ראה את המקום מרחוק? אומר חז"ל, רענן קשור. רענן קשור על ההר, שאל את יצחק אבינו, אתה רואה? אמר, כן. שאל את ישמעאל ושאל את אליעזר, אמר, לא רואים כלום. אמר, שבו לכם פה עם החמור. החמור לא רואה, אתם לא רואים, תישארו פה. ענן קשור השראת השכינה. תודה. ענן קשור השראת השכינה. מצאת מקום נוסף בפרשת חיי שרה. אומרת התורה, בשעה שיצחק אבינו הביא את רבקה האוהל השרה אמו, וינחם יצחק אחרי אמו, אומרים חז"ל שכל זמן ששרה אמנו הייתה בחיים, אז היה ברכה בעיסה, והיה נר דלוק מערב שבת לערב שבת, והיה ענן קשור על האוהל. נסתלקה שרה אמנו, הסתלקו שלושה, וברגע שחזר חזרה רבקה לאוהל הזה, אז חזר בחזרה כל הברכה הזאת. מה זה מסמל? אומרים חז"ל, הנר דלוק מסמל את המנורה, העניין של הברכה בעיסה מסמלת לחם הפנים, הענן שקשור זה השראת השכינה. יוצא שהשראת השכינה זה הסמל שמסמל את העניין של העננים. העננים מסמלים את השראת השכינה. העננים והשראת השכינה
באים בזכותו של אהרון הכהן. הזוהר הקדוש אומר שזה מפורש בפסוק. איפה זה כתוב במפורש בפסוק? אומר הזוהר בפרשת אמור, הוא מביא פסוק בפרשת בעלותך, ואמרו אל יושב הארץ הזאת, שמעו כי אתה השם בקרב העם הזה, אשר עין בעין נראה אתה השם, ועננך עומד עליהם, ובעמוד ענן אתה הולך לפניהם יומם, ובעמוד אש לילה. אומר הזוהר, אשר עין בעין נראה, נראה אותיות אהרון. אומר הזוהר, העננים בזכותו של אהרון נאמר במפורש בפסוק. אשר עין בעין נראה אתה השם, ועננך עומד עליהם, נראה אותיות אהרון. פירוש הדבר שהעננים היו בזכותו של אהרון. מת אהרון, הסתלקו העננים. רבותיי, מה יש לאהרון עם העננים? אם אתה אומר שהעננים מסמלים את השראת השכינה, מה יש בהשראת השכינה אצל אהרון יותר מאשר משה רבינו? מוכרח להיות שיש לאהרון איזשהו זכות, שהזכות הזאת היא נותנת את השראת השכינה. המהר"ל בנצח ישראל, כשהוא בא להביא ראיות לעניין הזה שהשראת השכינה מסומלת בענני הכבוד, מביא פסוקים בפרשת יתרו, ויהי ביום השלישי, ביות הבוקר, ויהי קולות וברקים, וענן כבד על ההר, לפני ירידת השראת השכינה, זה מה שהיה. מה יש בזה? מה המיוחד בזה? אז הבית אלוקים, המבית, בספרו בית אלוקים, בשער התפילה, פרק י' ח', מדבר על העניין של אהרון הכהן, ושם הוא אומר, אהרון אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה ולמצוות, כי לא אמר מלמדן תורה, אלא מקרבן לתורה. פירוש הדבר, מקרבן ללומדיה ולקיים מצוותיה, ובחי שכר המצוות ולמחסה ולמסתור בעולם הזה. המצוות מגינות עליך, כמו שמצאנו, אומר הספר המבית, כשחטו ישראל בבעל פאור, כתוב והוקע אותם נגד השמש, שנפקע הענן נגד החוטא, להורות כי ביותם מקיימים מצוות השם, הענן הגן עליהם, שהיו עוברים, אומרים כשהיו עוברים על המצוות עוברת מהם. פירוש הדבר, זכות מקרבן לתורה של אהרון הכהן, במה שהוא קירב אותם, היה זה שהביא עליהם את השראת השכינה. המבית במקום אחר, בספרו, אומר שהוא זכה, למה? על ידי זה שהיה אוהב שלום ורודף שלום, ועושה שלום בין אדם לחברו ובין איש לאשתו, והיה עושה לפנים משורת הדין, היו גם ענני הכבוד בזכותו. מה רוצה לומר המבית? המבית פותח בשאלה. שואל המבית, למה אין זכר למן? למה אין זכר לבערה של מרים? יש רק זכר למה? לענני הכבוד. בסוכות תשבו שבעת ימים. למה? כי בסוכות הושבתי את בני ישראל והוציא אותם ארץ מצרים. אומרת הגמרא, למן דאמר אחד סוכות ממש, ולמן דאמר שני זכר לענני הכבוד. אומר הספר המבית, אין זכר למן, אין זכר לבאר, יש רק זכר לדבר אחד, ענני הכבוד. למה לענני הכבוד יש זכר? אומר פשוט מאוד, אומר המבית, לפי שאהרון היה עושה לפנים משורת הדין, רץ לחפש לעשות שלום, רץ לקרב בין איש לאשתו, רץ לקבר בין אדם לחברו, אתה עושה לפנים משורת הדין, אני אתן לעם ישראל משהו שלפנים משורת הדין. מה? אומר המבית, בלי מים אי אפשר להסתדר במדבר, בלי מן אי אפשר להסתדר במדבר, בלי עננים אפשר להסתדר. אז מה זה? זה לוקסוס. לוקסוס בזכות מי? מי שעושה לוקסוס לעם ישראל ורץ לעשות שלום, בזכותו יהיה ענני הכבוד. למה? הוא עושה שלום בין איש לאשתו, מביא השראת השכינה בבתי ישראל. אדם שדואג לזה, זוכים לענני הכבוד בזכותו. אומר הכלי יקר בפרשת חוקת, פרק כ"א לפסוק י"ז, בזכות מה זכו ישראל, אהרון, שהעננים באו בזכותו? כי הוא היה מקריב קורבנות, בקורבנות התפקיד שלהם, לקרב בין הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל. כמו שאומרים חז"ל שהקורבנות עושים שלום בין הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל. והיות והוא היה מקרב בין כנסת ישראל לבין הקדוש ברוך הוא, לכן העננים שזה השראת השכינה בא בזכותו. כך אומר הכלי יקר. אבל בא הזוהר הקדוש ואומר דבר נורא. אומר הזוהר, בשעה שמשה רבינו עלה להור ההר ביחד עם אהרון הכהן, לקחו איתם ביחד את אלעזר הכהן. אלעזר עולה איתם ביחד, משה מוריד מאהרון את הבגדים, שמונה בגדים, איך הוא יצא מהמקדש עם הבגדים, דיונים הלכתיים, לא נתכנס כרגע לסוגיות ההלכתיות. הוריד ממנו את הבגדים והעביר את הבגדים
אלעזר, איך סדר הלבישה, איך סדר ההורדה, מה הוריד קודם, מה הוריד אחר כך? רבותינו דנים בזה, לא כזה הזמן, אם הוא היה באותו גודל, איך יכול להיות שהבגדים התאימו לו? אם משה ואהרון היו באותו גובה, אז איך יכול להיות שזה התאים לאלעזר הכהן? הוא לא היה באותו גובה. מחלוקות, פירושים, הכל עניינים הלכתיים מאוד סבוכים. אנחנו לא רוצים לגשת לעניין הזה, אבל רק דבר אחד. אהרון הכהן ראה בעיניו שבנו מתעטב בבגדים, בבגדי הכהונה מתעטב בבגדים שלו. ראה את זה בעיניו, ראה את זה מול העיניים שלו. משה רבינו נתאווה למיטה הזאת. רואה שהבן שלו מתמנה במקומו, משה רבינו אומר, הלוואי, וכך יהיה המיטה שלי. והקדוש ברוך הוא אומר לו, נתאווית על המיטה הזאת, תזכה למיטה הזאת. ולא רק שמשה טיפל בו, הקדוש ברוך הוא טיפל במשה רבינו, כמו שמשה טיפל באהרון. יורדים מלמטה, יורדים מההר, ברגע שיורדים מההר, אין ענני כבוד. כל השבעה שישבו, אין ענני כבוד. מיד וישמע כנעני מלך ערד, בא להילחם. מה קרה? אין ענני כבוד. עם ישראל אין להם עננים. בתום השבעה חזרו העננים. בזכות מי? אומרת הגמרא, בזכות משה רבינו. בזכות משה רבינו חזרו העננים. שואל הזוהר הקדוש, ולמה לא בזכות אלעזר? הרי הוא ליביש את הבגדים שלו, התמנה במקומו, אז שעננים יחזרו בזכותו של אלעזר. בישלמה מרים הנביאה, לא העמידה מישהו במקומה, אז אם אלה אתה אומר, חזר בזכותו של משה ואהרון. אבל למה שנפטר אהרון צריך לחזור בזכותו של מוישה? למה שלא יחזור בזכותו של אלעזר? אומר הזוהר הקדוש, העננים האלה שבאו בזכותו של אהרון, אין ביד אדם אחר חוץ ממשה רבינו להחזיר אותם. אין מציאות כזאת. אף אחד לא יכל להחזיר את העננים של אהרון. רק מוישה רבינו. מוישה רבינו שהגדול יותר מאהרון יכל להחזיר אותם. אחד פחות ממנו לא יכול להחזיר את העננים. על פי בעל הטורים, בספר דברים פרק י' פסוק ל', אומר בעל הטורים שבכלל הסתלקו ענני הכבוד של אהרון הכהן. אלוהמה בעבר הירדן רצופי תיבות אהרון. לפי שעד אתה היו עננים על ידו שהיו מרים להם הדרך, ואתה פסקו עננים. אין יותר עננים, כך כותב בעל הטורים. פירוש הדבר שעננים היו צריכים לחזור על ידי משה רבינו, לא על ידי אהרון הכהן. למה? אומר הספר סוכת דוד, משום שצריכים את אותו סוג של שלום שיצר אהרון הכהן בעולם. אהרון שהיה אוהב שלום ורודף שלום, צריכים ליצור את אותו סוג כדי לקבל את העננים. מי יכול להחזיר כאלה עננים? אומר הספר סוכת דוד רק על ידי התורה. התורה אומרת למנו חזל, גדול השלום שכל התורה ניתנה לעשות שלום בעולם, שנאמר דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. דברי רמב״ם בהלכות חנוכה פרק ד' הלכה י' ד'. ואמרו חזל, תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם. אז מוישה רבינו בכוח התורה שלו יכל להחזיר בחזרה את התנאי הכבוד, דוגמת מה שהיה אצל אהרון הכהן. למה לכתחילה? אבל הוא לא התעסק בשלום בית. מה? כיוון שזה חזר בזכות התורה. אבל לכתחילה אמרנו שאומר המבית שכל מה שמקבלים עננים בזכות שאתה מטפל בשלום בית ומביא השראת השכינה בעם ישראל, על ידי זה בא ענני הכבוד. חוץ מזה שענני הכבוד בא על ידי קורבנות, ומשה רבינו לא הקריב קורבנות, רק בשבעת ימי המילואים. טוב, אלה הדברים. אנחנו בעזרת השם רוצים ללכת קצת יותר, לעמוד על נקודה ולהרחיב בה בסייעתא דשמיא. ישנה משנה בפרק א' באבות, משנה י"ב. הלל אומר, הווה מתלמידיו של אהרון אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. מה פירוש הדבר? אוהב שלום ורודף שלום. רש"י הקדוש, שהיום היה יום ההילולה שלו, שזכותו תגן עלינו ועל כל ישראל, רש"י הקדוש מבאר את דברי המשנה הזאת, מסביר מה זה אוהב שלום ורודף שלום. אני רוצה ברשותכם לקרוא את הרש"י ולהביא את המשנה שרש"י העתיק. אומר רש"י, כיצד? היה אהרון אוהב שלום, איך זה בא לידי ביטוי? שהיה רואה שני בני אדם מתקוטטים,
היה הולך לכל אחד מהם שלא מדעת חברו, ואומר לו, ראה חברך איך הוא מתחרט, ומכה את עצמו על שחטא לך. והוא אמר לי שאבוא אליך, שתמחול לו. ומתוקח שהיו פוגעים זה בזה, היו מנשקים זה את זה. אומר לנו רשי, מקור הדברים הופיע באבות דרבי נתן, אומר רשי, הוא היה בהשמה שתיים שהולכים מכות, כנראה היה רק במדבר, בדור שלנו יש הרבה פחות, אבל אומר רשי, הוא היה ניגש למישהו ששומע שניים שרבים, היה ניגש אליו, אומר לו, תשמע, השני ממש בוכה, מתחרט, הניגש לשני אומר אותו דבר, נפגשים אחרי זה בבית כנסת, מתחבקים, מתנשקים, פיין, רשי. אבות דרבי נתן, וכן שני בני אדם שעשו מריבה זה עם זה, הלך אהרון וישב אצל אחד מהם. אמר לו, בני, ראה חברך מה הוא אומר. מטרף את ליבו, קורע את בגדיו ואומר, אוי לי, איך אשא את עיניי ואראה את חברי, בוש תהיה ממנו, שאני הוא ששרחתי עליו. והוא יושב אצלו עד שמסיר הקינה מליבו. אהרון יושב ואומר, הוא קורע את הבגדים, דופק על החזה, מתחרט. עד שאומר, ככה הוא אומר, מוכן להשלים איתו. גמר אצלו, הולך אהרון אצל חברו. אומר לו, בני, ראה חברך, מה הוא אומר? מטרף את ליבו, קורע את בגדיו, ואומר, איך אשא את עיניי וראה את חברי, בוש תהיה ממנו. אני הוא ששרחתי עליו. והוא יושב אצלו, עד שמסיר הקינה מליבו. שנפגשו זה בזה, חלפו כמה ימים, ברוך השם נפגשים, גיפפו ונשקו זה לזה. לכך נאמר, ויבכו את אהרון 30 יום, כל בית ישראל, כולם בכו אותו, פיין, ברוך השם. אהרון הכהן עושה מעשה של אוהב שלום, הולך ועושה שלום בין אנשים. רבותיי, לפני שניכנס, הייתי רוצה לשאול שאלה. מה פירוש הדבר? הלל אומר, הווה מתלמידיו של אהרון. גם לי תלמידיו של אהרון. הלל אומר, תהיה אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות ומקבל לתורה. למה צריך להיות מתלמידיו של אהרון? שאלתו של מרן הרב אלישיב, ששלשום היה יום ההילולה שלו, שזכותו תגן עלינו ועל כל ישראל. אומר הרב אלישיב, מצאתי במשנה במסכת אוקצין, המשנה האחרונה, לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה לישראל אלא השלום, שנאמר, השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום. אם ככה, שואל הרב אלישיב, למה כתוב במשנה לא מצאתי כלי מחזיק ברכה? שהמשנה תגיד, לא מצאתי ברכה אלא השלום. למה צריך לא מצאתי כלי מחזיק ברכה אלא השלום? מה יש בכלי מחזיק ברכה? אומר הרב אלישיב תשובה נפלאה, לא מצא כלי מחזיק ברכה כי השלום הוא כלי. מה זאת אומרת השלום הוא כלי? השאלה מה מכניסים לתוך הכלי. כי אם אתה עושה שלום עם רשעים, אז השלום הזה לא שווה כלום. למה? כי אומר לנו הנביא ישעיהו בפרק ממחת, אין שלום אמר השם לרשעים. אין שלום. אז למי יש שלום? אז איך תדע איזה שלום לעשות? אומר הרב אלישיב, לכן באה המשנה ואומרת לנו, הווה מתלמידיו של אהרון הרבה שלנו, בעשיית שלום, מי הוא? אהרון הכהן, הוא הרבה שלנו. עד כאן דבריו של הרב אלישיב, לעשות אותנו מתלמידיו של אהרון. ראיתי באחד הביורים בפרקי אבות, הוא אומר, הווה מתלמידיו של אהרון, יש לך אפשרות להיקרא תלמיד של אהרון הכהן. ועלוי דוברו, לא כל אחד זוכה להיות תלמיד של אהרון הכהן. אם תהיה אוהב שלום, רודף שלום, תזכה להיות תלמיד שלו. רשי הקדוש ממשיך הלאה ומביא עוד דבר, מה היה עושה אהרון הכהן. אני רוצה ברשותכם להקריא מדרש. המדרש מופיע בפרשת נשא, במדבר הבא, פרשת ת' עוד חף, בנוסח אחד, ומופיע בנוסח אחר בעיקר הבא, פרשת ת', שם הוא מופיע בנוסח קצת שונה, ת' עוד ת'. מעשה ברבי מאיר שהיה יושב ודורש בליל שבת. רבי מאיר נתן דרשה בליל שבת.
נו, אתם יודעים פעם מה זה לתת דרשה בערב שבת? לא דבר פשוט. למה לא דבר פשוט? כי אתם נמצאים מהצד הזה של המדרש, אני לפעמים נמצא מהצד הזה של המדרש, אתה נותן דרשה בליל שבת, אם זה בקיץ, אתה יכול ללכת, אף אחד לא ידע שהלכת. יכול ללכת, אתה בא בבוקר, אתה מוצא פה עוד שלוש מאתמול בערב. לא קרה שום דבר. עוד אין צ'ון, זה עוד מאחריימה. זה עוד לפני הצ'ון. בקיצור, יש מצב כזה, מה אתה יכול לעשות? קיץ, אתה מתחיל לדרוש בעשרה וחצי, רבע ל-11, 11, מה אתה דורש מאנשים? מה? אנשים יושבים, אתה מדבר, אם זה לא איזה סיפור, משהו מותח עם משהו, אחרי אתה אומר איזה פירוש, אתה רואה לאט לאט, יש חשש של אמיר אלה נוחרי, מתחילים לנחור לך. בקיצור, רבי מאיר נתן דרשה בערב שבת. בן פורת יוסף, דרשה, רבי מאיר. נותן דרשה, ואישה אחת אומרת לבעלה, היא רוצה ללכת לדרשה. נשים צדקניות, ישנה אחר הצהריים, אומרת לבעלה, אני רוצה ללכת לדרשה. בבקשה, את יכולה ללכת לדרשה. הדרשה הזאת נמשכה עד שעה מאוחרת, אחת בלילה, נגמרה הדרשה, אחת וחצי, האישה חוזרת הביתה, שואלת הבעלה, אחת וחצי, איפה היית עד עכשיו? הייתה בדרשה של רבי מאיר. את לא חוזרת הביתה עד שתלכי לרבי מאיר ותתני לו יריקה על הפנים. או, זה מה שכתוב במדרש בפרשת נוסוי, אותו דבר בויקרו. בפרשת נוסוי המדרש עושה את זה קצר. בפרשת ויקרו וויקרו רבו אומר המדרש, שבועות היא לא נכנסה הביתה. שבועות היא לא נכנסה הביתה, היא לא הולכת לירוק, והיא לא נכנסה, והבעלה אומר, לא תתני ריקה, לא תיכנסי. היא ידעה שהבעל שלה מה שהוא אומר הוא מקייב, לא ייתן לה להיכנס השוואה. במדרש פרשס ויקרו בויקרו רבו פרשתת כתוב, הייתה יושבת מחוץ לבית שבועות, והחברות שלה אמרו לה, לכי תתייעצי עם רבי מאיר, ספרי לו את הסיפור, הוא כבר ימצא מה לעשות לך. קיצור, אחרי שבועות היא ניגשה לרב מאיר והיא אמרה לו שכך וכך היה המעשה. במדרש בפרשת נוסוי כתוב שבעלה אמר לה שהיא לא נכנסת הביתה עד שהיא תלך לירוק בפנים של רבי מאיר. מיד נגלה אליהו הנביא זכור לטוב לרבי מאיר וסיפר לו מה שהיה בבית ההוא. אומר, תשמע, אישה אחת, דיברת עד 1:30 בלילה, אישה באה, נשארה, בעלה לא נותן לה להיכנס הביתה עד שלא תירק בפנים שלך, היא בדרך אליך, תתכונן. הודיעו אליהו הנביא, הודיע לו. במדרש בויקרו כתוב שרוח הקודש אמרה לו. טוב. הלך רבי מאיר וישב בבית המדרש. באה אותה אישה להתפלל, ראה אותה, עשה עצמו מפהק. נו, מפהק זה אדם שעייף, אבל אחד התכונות של אדם שחטף עין הרע, שהוא מפהק בלי הפסקה. הוא כל הזמן מפהק. אדם מפהק כל הזמן, סימן שמישהו דחף לו עין הרע. בקיצור, הגיעה הגברת, ורבי מאיר עושה, הוא כל שנייה ככה, עושה פיוקים, שואל אותה, תגידו, יש פה מישהו שיודע ללחוש על העין? ללחוש על העין זה לתת יריקה כדי להוציא עין הרע. הוא רואה אותה, אומר, אולי את יודעת לתת יריקה על העין? אז במדרש בויקרו רבו בתת כתוב שהיא אמרה לו שהיא לא יודעת. כאן במדרש הוא אמר לה, תעשי טובה, תני לי יריקות. לא אחד, אלא הרבה יריקות, כדי שהעין הרע תצא. קיצר הלכה וירקה בפניו 7 פעמים. לא פחות, לא יותר, יש לה כרטיסייה. 6 שנים, יש לה 6 פעמים עכשיו יכולה לאחר. קיצור, נתנה לו 7 יריקות, לא פחות ולא יותר. ירקה, גמרה לירוק, אמר לה רבי מאיר, לך לה לבעלך. עכשיו תלכי לבעלך ותגידי לו, אתה אמרת פעם אחת, אני הרקתי עליו 7. בקיצור, לא מבין את רבי מאיר, מה הוא רצה להגיד, שהאישה שלו מהדרת במצוות, מה? ירקה עליו 7, פיין. זה הסיפור שמופיע בפרשת נוסוי, אמרתי בויקרו רבו תת קצת שונה, תסתכלו שם קצת בנוסח שונה. התלמידים שלו, של רבי מאיר, לא היו לידו כשהאישה באה, אולי אישה רוצה לדבר משהו פרטי, לא צריכים לשמוע. אז עמדו בריחוק מקום, והם רואים שרמר אומר, תרקי אותי, פו פעם אחת. לא אומר, לא עוד אחד, פו.
עוד אחד. קיצר, הם ראו שרבי מאיר אומר לה כל הזמן לירוק. אני ראה להם משולם. שם, יושבת מול הרב שלהם, עוד פעם, עוד פעם. מה זה הדבר הזה? הגברת הולכת, הם באים לרבי מאיר, שואלים אותו, רבי, מה זה? כך מבזים דברי תורה. מה אתם עושים? מה? אישה יורקת עליך שבע פעמים, מה זה? וקיצור, אמר להם רבי מאיר, האישה הזאת מסכנה, הגיעה הביתה, בעלה, גס רוח, אמר לה, לא תיכנסי הביתה שתרקי. אמרתי לה, תירוק פעם, פעמיים, שלוש, אני לא ידעתי מה השיעור שהוא רוצה ביריקה. יכול להיות ששאלת כמה היה שם, אני יודע מה. עוד פעם, עוד פעם, שבע פעמים יצא לכל הדעות, יצא זה הביתה. אמרו לו, מה? זה הסיפור? אמר להם, כן, אומר, למה לא אמרת לנו? אמר להם, למה, מה הייתם עושים? היינו מביאים אותו במקום את אשתו. ועושים לו מה שעושים למי שהמלך חפש ביקרו. אתם יודעים מה עושים לה. כזה ברנש, טפל בו, נשכיב אותו על הספסל, אומרים, ונותנים לו, ניתן לו מה שאתה עשית לאשתו, היינו עושים לו אנחנו. מה? בעיה לסדר את זה? אמר להם, לא יהיה כבוד רבי מאיר גדול מכבוד קונו, חס וחלילה. ומים שם הקודש שנכתב בקדושה, אמר הכתוב שימחה על המים, להטיל שלום בין איש לאשתו. כבוד מאיר לא כל שכן. אם הקדוש ברוך הוא אמר לקחת את שם השם ולכתוב את פרשת סוטה ולמחוק אותו על המים, אתה לוקח את שם השם ומוחק על המים. אז אם הקדוש ברוך הוא יתיר לעשות את זה כדי לעשות שלום בין איש לאשתו, אז רבי מאיר, תירק על האישה, תחזור הביתה בשלום, לא שווה? פיין. מאיפה לקח את זה רבי מאיר? מאיפה רבי מאיר לקח את הרעיון הזה? רש"י הקדוש בפרשם במשנה באבות, בפרק א' משנה י' ב', אוהב שלום ורודף שלום. מביא רש"י את הסיפור הראשון, הוא עשה שלום בין שני אנשים. הסיפור השני, תקראו רבותיי, פלא מופלא. אומר רש"י, שבדור המדבר היה מישהו אומר לאשתו בכעסו, קונם, את נהנית לי עד שתרקי בפני כהן גדול. בדור המדבר, תשמעו מושגים. בא בדור המדבר, אישה אומרת, אני לא אהנה ממך, את לא תהני ממני, עד מתי? שלא תלכי לכהן הגדול, תני לו יריקה. מי זה הכהן הגדול? אהרון הכהן, אין מישהו אחר. ואהרון היה שומע, היה הולך אצל אותה אישה ואומר לה, פלונית, חשתי בעיניי, שמעתי שהרוק שלך יש בו רפואה. ניגש לגברת, אומרת, שמי, אמרו לי שיש לך רוק מיוחד, תעשי טובה, תני לי יריקה על העין. פיין? אנא תרקקי לי בעין. והייתה רוקקת להטיל שלום בין איש אישה לבין בעלה. נו, רבותיי, מפורט יוסף, רבי מאיר, יש לו מקור. מה המקור שלו? אהרון הכהן. אהרון הכהן היה אוהב שלום ורודף שלום. אז אהרון הכהן, אישה הייתה צריכה בעלה, אומר לה, את לא תהני ממני עד מתי שלא תלכי לירוק, אהרון הממציא את עצמו אל הבן אדם, אומר, בבקשה, בבקשה, תני לי יריקה, ועל ידי זה ייפסק לי משהו מהעין. דברים נפלאים שכתוב כאן בדברי רבותינו. רבותיי, הצבנו את שני היסודות, אני רוצה ללכת לעוד יסוד אחד. חז"ל, במסכת קלה רבתי פרק ג', אומרים חז"ל, כיצד היה אהרון מטיל שלום ומפייס בין אדם לחברו ובין איש לאשתו? מסביר שמה מסכת קלה איך הוא היה עושה את זה. ועל זאת היו כל ישראל, אנשים ונשים אוהבים אותו. תדע שכן כיוון שנפטר משה רבינו מה כתיב? ויבכו בני ישראל את משה. ובאהרון כתיב ויבכו כל בית ישראל אפילו נשים. ולא נשים בלבד, אלא שהיו מפלשים טיט ואפר לקיים מה שנאמר כל בית ישראל. טיט ואפר. תנא, מסכת קלה רבתי, 80,000 בחורים קרויים אהרון הלכו אחרי מיטתו. אחרי המיטה של אהרון הכהן הלכו 80,000 אנשים שקוראים להם אהרון על שמו. איך כולם קרויים על שמו? אומרת המשנה, ממדהבי באי לגרשה, שבעל רצה להתגרש מאשתו, והדר
והחזיר אותה אחרי שאהרון עשה ביניהם שלום בית, והתעברה האישה, הילד שנולד מהשלום בית הזה, איך קראו לו? אהרון. 80,000 אנשים הלכו אחרי מיטתו של אהרון, שקוראים להם אהרון. א' כל, לאהרון לא היה לוויה. לא היה לוויה. למה? הוא עלה להור ההר. אז איך הלכו אחרי מיטתו? משה רבינו ביקש מהקדוש ברוך הוא, שיראה להם שהוא מת, עם ישראל לא האמינו, והייתה מיטתו פורחת באוויר, והלכו אחרי המיטה. טוב. רבותיי, אהרון עשה שלום בית, נולדו רק שכרים? לא קרה איזה פשלה, איזה נקבה אחת, משהו? רק שכרים, 80,000 שכרים? נקבה אחת לא נולדה מהשלום בית? רק שכרים? ודאי שנולדו נקבות, ודאי. אלא מה? אז למה הם לא הלכו להלוויה? כי נשים לא הולכות ללוויה. נשים לא יוצאות ללוויה. אז ודאי שהיו כמו 80,000 אהרון, בטח היה עוד 80,000 אהרונה. לא באו להלוויה. למה? כי נשים לא הלכו, רק גברים הלכו. טוב. בא הספר מגדים חדשים ושואל שאלה עצומה. 80,000 ילדים, שזה זכרים, אנחנו לא יודעים על נקבות, לא יודעים, אולי היה 40,000 נקבות, אין מושג. ניקח רק מה שכתוב בחז"ל, 80,000. אין לנו מידע יותר, השערות אנחנו לא אומרים. למרות שהסברה אומרת, אבל זה מה שכתוב. 80,000 ילדים שקוראים להם אהרון, הולכים אחרי מיטתו של אהרון, משלום בית שעשה אהרון. זאת אומרת, אם תחלק 80,000 ל-40 שנה במדבר, זאת אומרת שכל שנה 2,000 פתיחות של תיקי גירושין. במחלקת גירושין ונישואין של אהרון הכהן נפתחו 2,000 תיקי גירושין בשנה. רבותיי, תורידו שבתות, אהרון הכהן בשבת בטח לא טיפל בתיקי גירושין. תורידו חגים, תורידו מה שנשאר, מ-365 ימים, מה נשאר לך? 300 ימים. 300 ימים. 300 ימים לחלק ל-2,000, זאת אומרת, 7 זוגות ביום. חשבון פשוט. 7 כפול 300, 2,000, נו, פחות או יותר. יום שישי קצר, לא קיבל כל היום. בסדר? רבו, 7 זוגות ביום. אתם יודעים מה זה לטפל בזוג בהליכי גירושין? 7 ביום? זה לא מרפאת שיניים. זה לטפל בזוגות שהולכים להתגרש. שאלתי מומחה לגירושין כאן בבני ברק, כמה זמן לוקח לטפל בתיק גירושין? הכי מהיר שהוא יכול. היות והוא לא מתפרנס מזה, אז את הכל הוא עושה מהר. הכל הוא עושה מהר, הוא לא מתפרנס מזה. אני גם כן פעם ניסיתי להיות מגשר, זה לא צ'יק צ'ק, אני פתרתי מזה, כי כולם אמרתי להתגרש, אני לא... קיצר, עזבו אותי מהר מאוד. אז לכן, אז לא המשכתי לטפל בזה, אמרו שאני לא מוכשר, אני פרנסה לא יהיה מזה. צריך למשוך את זה, לבדוק כמה זמן, ואחרי זה ועדה מלווה, ואחרי זה בוררות, כמה חודשים, אני אמרתי, חבל לכסף, בואו תחתכו, הכל מהר. אהרון הכהן 7 ביום, שאלתי מומחה לשיתוחים, מומחה רבה של כל המשמשים בקודש בעיניים הזה, כמה זמן לקח לך תיק גירושין הכי מהיר? והוא מומחה, אמר הכי מהיר 3 שעות. שעה דיברתי איתו, מה היא לא בסדר? שעה דיברתי איתה, מה הוא לא בסדר? ושעה דיברתי עם שניהם, מה הם לא בסדר? 3 שעות, התיק הכי מהיר. לקחתי אותו כמודל. אהרון הכהן, התיק הכי קשה, לקח 3 שעות. מה שאצלו לוקח 3 שבועות, לקח אותו 3 שעות. 3 שעות כפול 7 זוגות, 21 שעות ביממה. זה כשהוא לא אוכל ולא שותה ולא יושן. אבל הוא גם היה כהן על הדרך. אם הוא היה כהן על הדרך, אז היה לו כמה קורבנות צריך לעשות במשכן. היה לו שתי בנים גם כן, אבל הוא צריך לעשות עבודה במשכן, נכון? יש לו מנורה, מנחת חביתין, יש דברים שרק הוא יכול לעשות, נו? אז הוא גם צריך לקנות את המשכן, נכון? לקפוץ לכמה דקות. הביתה הוא גם קופץ לאיזה כמה דקות, נכון? נכון, יש לו גם ילדים ונכדים, להגיד להם שלום. מתוך היום 21 שעות, יכול להיות דבר כזה?
אתה לוקח את זה מתוך 20, יש לך 21 שעות, תעשה חשבון. 21 כפול 80 אלף איש, למה הגעת? ל-30 שנה, מתוך 40 שנה שבמדבר, הוא טיפל בזוגות נשואים. שואל הספר מגדים חדשים, הוא אומר, אני לא מבין, מה מתגרשים שם כל כך הרבה? מה יש להם מתגרש כל כך הרבה? אני בכלל לא מבין. הגמרא אומרת במסכת במציאה בדף נונטט, אין מריבה בביתו של אדם, אלא על עסקי תבועה. על מה רבים בני אדם? כסף. רוב המחלוקות בבני זוג זה כסף. נכון, זה יכול להיות כל מיני סיבות, אבל למה יש זה? בטוטל, כסף, הכל מסתדר. אתה יכול להביא כל מיני סיבות, יגידו, שמע, הוא לא מתאים לי, הוא לא זה, הוא חנון, הוא קם בבוקר מאוחר. אם יהיה כסף, הוא יכול לקום מאוחר, והוא נהיה מחנון, הוא נהיה... הכל בסדר. כל מה שאתם אומרים, לוקח כדורים, בטח, כי אין לו כסף, אז הוא צריך להירגע. הכל, הכל כסף. אומרת הגמרא, כל העניינים מסביב לכסף. שואל הספר מגדים חדשים, כסף? היה חסר להם במדבר כסף? כל אחד יצא עם 90 חמורים לובים. גם אם רצית לבזבז, אין לך איפה. אין איפה. אוכל מגיע עד הדלת. טבע. בגדים לא החליפו. ניקוי יבש לא עלה. שמת על החלון עם השם שלך עם מהדק, בבוקר קיבלת את זה עם הניילון. בגדים לא החליפו. לקניון לא הלכו. כסף לא היה מלבזבז. נו, אז מה? חז"ל אומרים שאין הפרוטה אף יורד גשמים, אומרים חז"ל, אפילו פרוטה שבכיס מתברכת. כך אומרת הגמרא מסכת תענית. בשעת ירידת גשמים, אפילו פרוטה שבכיס. שמעתי פעם איזה בתחן אחד אמר בשבע ברכות, למה הפרוטה שבכיס מתברכת שיורד גשם? זה פשוט מאוד, כי אנשים לא יוצאות לקניות, אז גם הפרוטה שבכיס מתברכת, אומר. זה נשאר בארנק, אף אחד לא מבזבז את זה. רבותיי, על מה רבים? על מה רבים של המגדים חדשים? אוכל לא חסר. ברוך השם, אז מה, מה יש לך לעשות שם? כביסה אין, לבשל אין, על מה אתם רבים? טוב, זו השאלה של הספר מגדים חדשים, שאלה יפה מאוד. אני אבל רוצה לשאול שאלה אחרת לגמרי. היה לו 80 אלף מקרי גירושין. 80 אלף מגירושין בסדר, טיפל בכולם שבע ליום. אבל רש"י הקדוש כותב מעבוד רבי נתן, שהיה לו גם שלום, שלום לא רק בין גרושים, בין אדם לחברו. מתי הוא עשה את זה? 21 שעות טיפל בגרושים. אלה שרבו, הוא היה רץ אליהם, יושב עם האומר לו, שמע, ראיתי אותו קורע את הבגדים, צריך לשבת איתו גם כן איזה שעה. רץ לשני גם איזה שעה. 24 שעות, עוד שעתיים, טיפל במישהו שהתחיל מכות עם החבר שלו. אז נשאר עוד שעתיים עליו. מה נשאר לו? שעה אחת. בא הביתה להגיד שלום, משהו. מה הוא עשה? כל היום רק טיפל במכות. כל הזמן רבים שם. על מה לריב? אף אחד לא הוציא מרפסת, אף אחד לא עושה. על מה רבו שם כל הזמן? מה יש להם לריב כל הזמן? נו, אז מה זה? שאלת הספר מגדים חדשים. אתה יודע על מה רבו? רעיון נחמד. רעיון נחמד. כן. לא, הוא אומר שככה, הם רבו, אז הם רבו כדי שאהרון יבוא. זה סימן, זה רעיון טוב. אבל אתה צריך להיות מאוד מוכשר לריב עם מישהו כדי שאהרון יבוא. אז צריך לדעת לנצל את הצדיק, טוב? בכל אופן, זו השאלה של המגדים חדשים. אני רוצה לענות תשובה, לא מצאתי אותה בכתובים. זאת אומרת, נכון, מצאתי אותה בכתובים, אבל אני רוצה לומר אותה בנוסח שלי. המקור לדברים הופיע בסוכת דוד, על פרקי אבות ובספר זיו אבות. הגמרא במסכת סנהדרין בדף ו' דורשת על אהרון הכהן את הפסוק הבא. תורת אמת הייתה בפיהו, ועוולה לא נמצא בשפתיו. בשלום ובמישור הלך איתי, ורבים הישיב מהוון. אומרת הגמרא, זה אהרון הכהן. מה אומרת הגמרא? מה אומרת הגמרא? תורת אמת הייתה בפיהו, ועוולה לא נמצאה בשפתיו. אני רוצה לשאול אתכם שאלה לא על אהרון הכהן. שנת 2016, תשע"ו. יש מריבה בין שני אנשים. קחו את הדמות שמסמלת לכם את אהרון הכהן בדור הזה. קחו דמות, אהרון הכהן. את מי נבחר? נבחר את מרן שר התורה רבי חיים קניבסקי. דמות, אתה יכול לקחת כל מי שאתה רוצה. הוא שומע שיש מחלוקת בין דוד לשלמה. מחלוקת. מה קרה? דוד הוציא מרפסת, בנה,
ושלמה, החבר טוב שלו, צלצל לעירייה, אומר, בואו תשתתפו בשמחה, נשמח, מרחיבים פה, בואו נשמח, הרחיבי מקומו עליך, כולם שמחים, בואו תשתתפו גם אתם בשמחה. הגיעו הפקחים, ברוך השם, פיין, שמע מזה, שמע, ככה, לא ידבר איתו, שישכם ממנו, פיין. חברים טובים, הוא התקשר, בסך הכל רצה לשאול בעירייה משהו, בלי כוונה נפלט לו, אמר, בקיצור, נהיה מזה מלחמת העולם הרביעית. קורא הרב לאחד מהם, רבי חיים קניבסקי, אומר לו, דוד, שמעתי, יש לך סיפור עם שלמה, לא נכון? הרב לא יודע, שמעתי, אני יודע, עשה לך עבלה, שמעתי. הוא היה פה. הוא היה פה לפני שעתיים. בכה כמו ילד קטן. אתה רואה, יש פה שלולי. זה הדמעות שלו. זה הדמעות. אמר, כל ההוצאות שהיה לך, העורך דין, מה שעלה לך לשלם בעירייה, מי שצריך כדי... מזכורת, בשביל שיוכל להשלים את היום עם כמה אלפי דולרים. אספר לכם סיפור, סיפר לי איזה הרב ירחמיאל בויר, שליטה, ראש העיר לשעבר. הייתי אצלו כמה ימים אחרי שהוא נבחר לראשות עיר. שאלתי לו, נו הרב בויר, תלמיד חכם מופלג. הרב בויר, נו איך זה להיות ראש עיר? הוא אומר, תשמע, אתה מתעלף. מה קרה? ממה אתה מתעלף? כולו יומיים, מה אתה מתעלף? מה קרה? הוא אומר, על היום הראשון, אתמול בערב הייתה ישיבת מליאה, הכתיר אותי לראש העיר, הלכתי את פה וסיקים בלדרמן, עליתי הביתה, בשבע וחצי דופק מישהו בדלת. שבע וחצי דופק, פותח, אברך. כן הרב, מה אני יכול לעזור? אומר, אני יכול להיכנס שתי דקות? בבקשה, כנס. אומר, תשמע הרב בויר, בניתי על הגג. לא שם מזל טוב, לא, מה אתה רוצה שאני אקבע מזוזה? אומר, לא, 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 אומר, אתה יודע, אתה מזמין כבר את המכונה של המלט, לפעמים נשפח מלט קצת יותר. אבי קונגו, אז כבר התרחבנו. לא, אבל אומר לו, שבשעה טובה, נו. לא, אבל אמרו לי שהיום, שאתמול יבוא פקח לראות אם הכל בסדר, אמרו לי, תן לו 400 דולר, והוא לא עולה אפילו לבדוק. שים לו מעטפה 400 דולר, הוא חותם על זה שהכל בסדר. נו, אומר הרב בויר, נו, אז מה אתה רוצה ממני? אומר, שמע, הכנתי, הוא בא, נתת לו את המעטפה, הוא אמר שהוא רוצה 1,000, הוא יחזור היום. אתה יכול לדבר איתו, תגיד לו שאני אברך. שיסתפק ב-400. הוא אומר, זה היה הבוקר טוב? הבוקר טוב ברשות העיר. נו, ברוך השם. רבותיי, הוא קורא לדוד הזה, הוא אומר, הלו דוד, היה זה, תראה, זה השלולית עשה, הוא מוכן לשלם מה שעלה לעירייה, מה שעלה מחוץ לעירייה, מה שעולה למלווה ולמלווה של המלווה, הם משמשם ומשמשם משמשם, וכל הנלווים עליהם ולא יעבר, כולם. מוכן לשלם הכל, רק תתפייס איתו. ככה הוא אומר, בשמחה רבה הוא משלם. קורא לשלמה, הוא אומר, שלמה, היה פה דוד, אתה רואה את השלולית? זה ממנו, בחק עם תינוק, קרא את הבגדים, אמר הרב, אני לא מסוגל, חברים, היינו כמו אחים, הכל התבטל, תעשה טובה, תעשה שלום. אתה מוכן לעשות אותו שלום? הרב, מחר בבוקר. על הבוקר נפגשים שניהם בבית הכנסת, חברים, נפגשים, שלום אומר, שלום, מתנשקים, כך כתוב, מגפפים, מתנפיים, מורך השם, חתונה. הוא אומר לו, הרב אמר לי, איך שבכית אתמול, הראה לי את השלולית. שלולית? אני שלולית? איזה שלולית? לא, הוא הראה לי את הדמעות. אני? דמעות? מגיל 7 שהוציאו לי שן בלי זריקה, לא בכיתי. איזה דמעות? על מה אתה מדבר? איזה דמעות? הרב אמר זה. הוא הראה לי מתחת לשולחן, הוא אומר, זה מדוד. ולי הוא אמר, שזה משלמה. על מה אתה מדבר? מה? אתה לא בכית? אני בכיתי? בכותל מערבי בוכים, מה? מה בשביל כל? אומר אהרון הכהן, הייתי אצלו, קרא את הבגדים, קרא וגיפה ואמר, הוא לא יכול, הוא מתבייש. הלך לחבר שלו, אמר לו, מה? החבר שלך אמר, הוא לא יכול, קרא את הבגדים, לא יכול, מתבייל. עושה שלום. איזה שלום.
עליו נאמר, תוירס אמס אוי סובפיו, ואבלה לא נמצא בשפתיו. רבותיי, מותר לעשות את זה? אה? מחה את שמו. מותר לעשות את זה? גמרא. אומרת הגמרא, מותר לשנות מפני דרכי שלום. אתם יכולים להגיד לי מה זה לשנות? ששרה אמנו אמרה, ואדוני זקן, והקדוש ברוך הוא מה אמר? ואני זקנתי. אז מה זה? קרא את הבגדים, עשה שלולית. מה זה? מאיפה זה בא הדברים האלה? מאיפה זה בא? ואומר לנו הנביא, תדע לך, תויר הסמס אוי סובפיו, ועבלה לא נשמע בשפתיו. מותר לעשות את זה? מותר לשנות לדקות. דעה אחת אומרת, מצווה. מצווה לשנות. מה עשו אחרי יוסף, אומר המדרש? באו ליעקב, ליוסף, ומה אמרו לו? אבא ציווה לפני מותו, אנא סנה פשע אחיך וחטאתם, כי רג מלוכה. מותר לעשות את זה? אבא אמר דבר כזה? אבא לא אמר, מותר לשנות מדרכי שלום. איך קוראים לזה רבותינו? לשנות מפני דרכי שלום. הוא אמר, אני זקן, בעלי זקן. הקדוש ברוך הוא אמר לו, ואני זקנתי. אבל ללכת לספר למישהו, הוא בכה בדמעות שלי, עשה שלולית. והוא אומר, לא, הוא עשה שלולית. אם אתה מפגיש ששניהם, הוא אומר, שמעתי, אני עשיתי שלולית. אני קראתי את הבגדים, למה, מה קרה לך? אבא שלי חי, מה שאני קרא את הבגדים? מה קרה? הגעתי לכותל המערבי? למה צריך לקרוא את הבגדים? אתה מספר לו, קרא את הבגדים, הוא קרא את הבגדים, אתה בא, מפגיש אותם, הוא אומר, איזה חולצה קראת? זה עם הציור של החתול? הוא אומר, לא, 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 לא חתול ולא, שום דבר, לא קראתי שום דבר, על מה אתה רוצה? אז מה אתה מביא סיפורים? היה, לא, לא היה שום דבר, אז מה אתה מביא סיפורים? רבותיי, אומר לנו הנביא, תויר הסמס אוי סובפיו, ועבלנו נמצא בשפתה, בשלום ובמישור הלך איתי. איך זה מסתדר? רבותיי, אני חושב, מצאתי סמך משני ספרים, סוכת דוד על פרקי אבות וזיו אבות, שניהם אומרים רעיון, ואני רוצה בעזרת השם לשתול אותו בתוך הדברים שאמרנו. רבותיי, כשבני אדם נפגשו עם אהרון הכהן, כמו שחז"ל אומרים, המאור שבתורה מחזירה למוטב, כשאתה נמצא בסיטואציה כזאת שאהרון הגיע אליך הביתה, כמו שרצו לומר פה שאנשים יזמו את זה כדי שאהרון יבוא, כשאהרון נכנס למישהו הביתה ואמר לו, שמעתי שאתה רב עם מישהו, על עצם הבשורה הזאת שהוא בא אליו אהרון הכהן ואומר, שמעתי שאתה רב עם מישהו, הוא קרא את הבגדים מרוב צער, שהוא צריך להעסיק את אהרון הכהן בתיק הזה, שהתיק הזה צריך להעסיק את אהרון הכהן בגלל שהוא רב עם דוד, בגלל שדוד רב עם שלמה. אז הוא קרא את הבגדים ובכה, הוא אומר, אוי לי ששרחתי על חברי. כשאהרון בא אליו הביתה, הוא הרגיש את הצער של אהרון הכהן, ביותו אוהב שלום ורודף שלום, הוא עצמו מטבעו קרא את הבגדים מרוב צער. איך יכול להיות שאני כך עשיתי? כשאהרון הלך לצד השני ודיבר איתו, הוא התבזה. איך יכול להיות שאהרון הכהן קדוש השם, אהרון הכהן שמשמש את התפקיד המייצג של עם ישראל, מגיע אליו הביתה כדי לעשות שלום בבן חברו, עצם זה החזיר אותו למוטב. רבותיי, המחנכים הכי גדולים בענייני שלום בית, לוקח להם 3 שעות. אצל אהרון הכהן ענייני שלום בית לא לקחו יותר מרבע שעה לזוג. כשאתה יושב מול אהרון הכהן, שהפנים שלו מאירות אוהב שלום ורודף שלום, התביישו לריב מולו, התביישו לדבר מולו. אמר הכהן, מה, תספר לי, תספר לי, על מה אתם רבים? הכל היה נמס ברגע, הכל היה נעלם ברגע. תארו לעצמכם שמגיע גדול הדור אליכם הביתה, יהיה מי שיהיה, אם זה לא טענות שאני לא יודע מה, הוא אומר לך, תעשה טובה, תוותר, אתה מוותר על הרגע.
אהרון הכהן אוהב שלום ורדף שלום, זאת הייתה המידה שלו. אז הלכו 80,000 ילדים, שאנו איך? התשובה היא פשוטה מאוד. אהרון הכהן לא לקח לו 5 שעות לטפל בתיק. כשבא אהרון הכהן לבני זוג, היה מוכן באותו רגע, אנשים היו מתביישים לריב. רבי, תן לנו ברכה שיש שלום בית. נתן להם ברכת כהן גדול, והבעיה הסתדרה. אומר לנו הנביא, תוירה סמס או איסו בפיו. אהרון הכהן השתמש במיד עשה אמס. אז איך הוא בא ואמר לחבר שלו, הוא קורא את הבגדים, נכון? כשאהרון הכהן בא, קראו בגדים מרוב צער הזה שהעסיקו את אהרון הכהן. עם אלה הדברים, היום יום הדהילול הדילי. היום יום הדהילולה של אהרון הכהן. אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. כשאנחנו רוצים לזכות במידה הנפלאה הזאת של אהרון הכהן, ידוע לכולם פסוק שכולם יודעים לדקלם אותו כמעט עד הסוף. כמעט עד הסוף, כי את הסוף משתדלים לדלג. למה? הנביא אומר לנו שלעתיד לבוא בעזרת השם, תבוא הגאולה, לא יהיו יותר צומות. אומר הנביא זכריה, פרק ח' פסוק י"ט. כה אמר השם צבקות, צום הרביעי וצום החמישי, וצום השביעי וצום העשירי יהיה לבית יהודה לססון ולשמחה למועדים טובים. עד כאן כולם יודעים בעל פה ביטול צומות, אבל יש כאן התניה, והאמת והשלום אהבו. עד כאן כולם יודעים לומר בלי האמת והשלום. למה? כי כותב הרד"ק, כותב המצודות שם בפסוק בזכריה, כי זה התניה. מתי צום הרביעי וצום החמישי וצום השביעי וצום העשירי יהיו לששון ולשמחה לימים טובים? כשהאמת והשלום אהבו. רבותיי, למה הוא מתנה דווקא באמת והשלום? למה דווקא באמת והשלום אהבו? הרבה ביורים, נאמר אחד מהם, המנחת אני לבעל ערוך לנר בפרשת בלק. אומר המנחת אני, אתה יודע למה האמת והשלום אהבו? כי בית ראשון נחרב על עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. בית שני על שנאת חינם. עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, שורשם בשקר. אתה בא, משתחווה לעבודה זרה, אומר, זה האלוהים שלי, נותן לי הכל. הוא מהעץ והאבן נותן לך. שקר. גילוי עריות שאתה אומר למישהו, אני אוהב את אשתי בזמן שאתה רחמנא ליצלן. עיניך נשואות לאחרות. זה שקר. והעניין של שפיכות דמים מתחיל משקרים, אתה משקר בעסקים, אתה מרמה, אתה גונב, וזה מביא לרצח. בית ראשון בנוי על מידת השקר, לכן צריכים את האמת כדי לתקן אותו. בית שני, על מה נחרב? אומר ערוך לנר, על שנאת חינם. את זה איך מתקנים? בשלום. אומר הנביא זכריה, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם יהפוך את כל הצומות בעזרת השם לחג. כולם יהיה לששון ולשמחה ולמועדים טובים. אבל צריך לדעת דבר אחד, שהאמת והשלום אהבו, שכל אחד יהיה ברצון כנה לאהוב את השלום, להיות במידתו של אהרון אוהב שלום ורודף שלום. נו, ישאל כל אחד את עצמו, מה? אז מעכשיו אני הולך לחפש איפה רבים. רחמנא ליצלן, אין בית שלא רבים. לא הבית, אני לא מדבר על הדירה. אין בניין שאין לו רבים. זה לא אומר שלום להוא, וזה כן אומר שלום. הוא התיז עליו מים, השפריץ עליו סודה, אמה, הוא דרך על היתושים, וזה דרך על הברחשים, וכל אחד במפורץ יוסף, אין בית שאין שמת, אלא אם כן כל אחד יש לו קומה בפני עצמה. נו, אז איך עושים שלום? אומר האבות דרבי נתן, אתה לא צריך ללכת לחפש שלום באונולולו, שמעת בחיפה רבים, אתה רוצה שלום? שלום, אומר האבות דרבי נתן, תתחיל מהבית שלך. אם אתה בבית שלך, תנהג בבני ביתך בשלום, והיחסים בינך לבין רעייתך יהיו בשלום, אתה מתחיל בשלום, אומר האבות דרבי נתן, זה כבר ישפיע במעגלים מעגלים. ישפיע ממך לשכנים ומהשכנים לכל הקומה, ומכל הקומה לכל הבניין, ומהבניין לרחוב, ומהרחוב לשכונה, ומהשכונה לעיר, ומהעיר לעיר הסמוכה, ומהעיר הסמוכה לארץ הסמוכה. ובזה כולנו נחיה באמת והשלום אהבו,
ובזכות בעל ההילולה, אהרון הכהן, נזכה כולנו לביאת גואל צדק במהרה בימינו, אמן.